עצמו. ביום הגיע לך שוב שחזה בזכותך. כן, הוא יש לו מכשיר משוכלל, אני לא יודע איך הוא עושה את זה, יש לו גבוה נמוך. אנחנו 20 דקות, כרגע. לא יותר מ-20 דקות. כן, כן, אתה מסמן. אתה מסמן, אנחנו מפסיקים בעזרת השם. אנחנו התחלנו לקרוא בין פסח לשבועות, בין אנחנו קוראים במסכת אבות בעזרת השם. מסופר בגמרא, במסכת סנהדרין, בדף י"א עמוד א', מעשה ברבן גמליאל, שאמר, הקדימו לי 7 לעלייה. קידוש החודש צריך לעשות את זה ב7 אנשים. עיבור השנה, אם לעבר את השנה, לא לעבר את השנה. אמר רבן גמליאל, הקדימו לי 7 לעלייה. עלה רבן גמליאל, מצא 8. מסבירים שם המפרשים שרבן גמליאל אמר לשמש שלו, שיזמן לו 7 אנשים. השמש לא הבין נכון, הוא חושב שצריך לזמן עוד 7, וזה לא נכון. לא צריך עוד 7, מספיק עוד 6, רבן גמליאל הוא השביעי. עלה רבן גמליאל לעלייה, מצא 8 אנשים, כולל הוא, כי השמש טעה. אמר רבן גמליאל, מי שעלה שלא ברשות, שירד. בא שמואל הקטן, ירד. אמר, אני עליתי שלא ברשות. למה? לא שלעבר את השנה, באתי ללמוד. אמר לו, שב, כל השנים כולם רואים להתעבר על ידך. אלא, מה אני אעשה? לא מעברים את השנה, אלא במזומנים להם. כתוב על זה בירושלמי, שלא יברו את השנה באותו מעמד. למה נקרא שמו שמואל הקטן? כתוב בירושלמי בסוף מסכת סוטה. למה נקרא שמו שמואל הקטן? שהיה מעט יותר קטן משמואל הנביא. מעט יותר קטן משמואל הרמתי. פירוש ראשון. פירוש שני שהיה מקטין את עצמו. לכן נקרא שמו שמואל הקטן. אבל כל פנים שמואל הקטן אמר, אני מוכן לרדת ולא יברו את השנה באותו מעמד, בלבד שלא יתבייש אותו אחד שעלה שלא ברשות, שלא יתבייש. שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, זה דומה למעשה שהם רבי יהודה הנשיא. מעשה ברבי יהודה הנשיא. שהיה יושב ודורש, פתאום, מה יש פה ריח? לא נעים, מה זה ריח? היום יש שריפה פה בחוץ, זה לא קשור. יש ריח לא נעים, מה זה? מי עשה את זה? מי שאכל שום, שיצא בחוץ. ככה אמר רבי יהודה הנשיא. מי שאכל שום, שיצא. עמד רבי חייא ויצא. הנה גם הוא עומד לצאת, הוא אכל שום. לא, אל תאכל שום, תשאר, אתה יכול להישאר. עמד רבי חייא ויצא. עמדו כולם ויצאו. למחרת, פגש רבי שמעון ברבי, פגש את רבי חייא. אמר לו, אתה ציירת לרבי? אתה אכלת שום. אמר לו, חס ושלום, לא תהיה כזאת בישראל. אמר לו, אז למה יצאת בחוץ? אמר לו, לא רציתי לבייש מי שאכל שום, והריח שלו מהפה היה בלתי נסבל לרבי יהודה הנשיא. אז רבי חייא על עצמו הוא יצא החוצה. שואלת הגמרא, ורבי חייא מאיפה הוא עשה את הדבר הזה? מאיך הגמר לה רבי חייא? מאיפה רבי חייא למד שצריך לצאת החוצה, לבטל את השיעור, בשביל שלא להלבין פני מישהו ברבים? איפה רבי חייא למד את זה? אומרת הגמרא, רבי חייא למד את זה מרבי מאיר בעל הנס. פעם מעשה באישה שבאה לפני רבי מאיר, שאלה אותו, אמרה לו, אחד מכם קידש אותי בביאה. אמנם אישה מתקדשת בשלושה דרכים, בשלוש דרכים, אחד מהדברים, בכסף, בשטר או בביאה, תחילת מסכת קידושין. אבל זה ביזיון, קידש אישה על ידי ביאה. אחד קידש אותה בביאה וברח. אמר רבי מאיר, אני קידשתי אותה בביאה, נתן לה גט. עמדו כולם, נתנו לה גט. מתוך אותם תלמידים, בטוח אחד, זה הגט האמיתי. אז לכן רבי מאיר כי לא רצה לבייש את מי שבאמת עשה את הדבר הזה, שזה מעשה שהוא מגונה, אז רבי מאיר נתן לה גט, עמדו כולם ונתנו לה גט. שואלת הגמרא, ורבי מאיר, מאיפה הוא למד לעשות דבר כזה, לבייש את עצמו, בשביל אותו אחד שבאמת עשה את הדבר הזה שהוא לא התבזן? אומרת הגמרא, הוא למד את זה משמואל הקטן, שהוא בחר לצאת ולא אמר, אני עליתי שלא ברשות, אני יוצא. ככה אמר שמואל הקטן אצל רבן גמליאל. שואלת הגמרא, נו, ושמואל הקטן, מאיפה הוא למד את הדבר הזה? אומרת הגמרא, שלמד את זה משחניה בן יחיאל, בספר עזרא, אומר שחיה בן יחיאל, נשאו נשים נוחיות בית ישראל. שחיה בן יחיאל עצמו, לא נשא נשים נוחיות, הוא היה צדיק, אבל הוא הכליל את עצמו עם כלל החוטאים. הוא לא רצה לבייש את מי שבאמת חטא. ושואלת הגמרא עוד הפעם, ושחניה בן יחיאל, מאיפה הוא למד את זה? לא לבייש את החוטאים, להכליל את עצמו בכלל החטאים. אומרת הגמרא, הוא למד את זה מהקדוש ברוך הוא ויהושע בן נון. יהושע בן נון יוצא למלחמה בעי. יהושע בן נון מפסיד במלחמה בעי. יהושע בן נון נופל על פניו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, למה אתה נופל על פניך? חטא ישראל. אמר לו, מי חטא? אומר לו, וכי דלי תורני? הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני מספר לשון הרע? לך בטל גורלות. מכאן אומר חפץ חיים, הלכה, בהלכות לשון הרע, שגם אם אדם יודע, יוודע לו בסופו של דבר הדבר המסוים הזה, אסור לך לבוא ולספר לו את זה. אתה תהיה מספר לשון הרע? לך בטל גורלות. הפיל את הגורל, יצא על החן. החן שהוא מעל בחרם, לקח לעצמו משהו מיריחו, שיהושע בן נון עשה חרם על יריחו, לא לקחת ממנו שום דבר, הלך החן ולקח את דבר מיריחו. אמר לו יהושע בן נון, תתוודה. למה? מי שמתוודה, יש לו חלק לעולם הבא. ויותר מזה, החן גם כן תיקן תפילה. על כן נקווה לך השם אלוהינו, לראות מהרה בטבת עוזך. תיקן את זה החן, ראשי תיבות על כן נקווה, ראשי תיבות החן. קצת קושייה על אשכנזים, כי הם אומרים, ועל כן נקווה. אז זה לא ראשי תיבות החן, אבל לא משנה, נעזוב את זה כרגע. על כן נקווה לך ראשי תיבות החן, שהחן הוא תיקן את התפילה הזאת. אומר לו הקדוש ברוך הוא ליהושע, למה אתה נופל על פניך חטא ישראל? הקדוש ברוך הוא לא אמר מי חטא, הוא הכליל את יהושע.
יהושע בן נון צדיק, הוא לא חטא, אבל הקדוש ברוך הוא הכליל את יהושע עם כלל החוטאים. אומרת הגמרא, אם אתה רוצה, אתה יכול ללמוד את זה גם עם משה רבנו. שמה יהיה עם משה רבנו? בפרשת בשלח, הקדוש ברוך הוא אומר, המן לא ירד ביום השבת. בשבת לא ירד מן. ויצאו מן העם ללקוט, גם ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט. מי זה העם? אנחנו יודעים, זה דתן ואבירם. יצאו ללקוט מן. אמר הקדוש ברוך הוא, עד אנה מענתם לשמור מצוותיי וחוקותיי. מה זה עד אנה מענתם? אומר הקדוש ברוך הוא את זה למשה רבנו. משה רבנו, חס ושלום, היה לו איזה פקפוק, איזה חיסרון באמונה, אבל הקדוש ברוך הוא מכליל את משה רבנו עם כלל החוטאים. כמו שהקדוש ברוך הוא מכליל את יהושע. למה אתה נופל על פניך? חטא ישראל. למרות שלא חטא ישראל, חטא רק אדם אחד, רק אחד מעל בחרם. בכל זאת, הקדוש ברוך הוא מכליל את יהושע עם כלל החוטאים, מכליל את משה רבנו עם כלל החוטאים. מזה למד שחניה בן יחיאל להכליל את עצמו עם כלל החוטאים, שעם ישראל נשאו נשים נוחיות, למרות שהוא עצמו, שחניה בן יחיאל, לא נשא נשים נוחיות. מזה למד שמואל הקטן, לא לבייש את מי שחוטא ולצאת החוצה, מי שעלה לקידוש החול שלו ברשות. ומזה למד רבי מאיר, שאישה, שמישהו קידש אותה בביאה, רבי מאיר בא ונתן לה גט, וכולם עמדו ונתנו לה גט. ומזה למד רבי יחיא, שרבי יהודה הנשיא היה מוסר שיעור, ואמר מי שאכל שום שיצא בחוץ. רבי יחיא קם ויצא. מאיפה הוא למד את זה? מרבי מאיר. רבי מאיר, שמואל הקטן. לא, שהוא מגיע מהפה של מי שאכל. רבי יחיא יצא, עמדו כולם ויצאו. לא, כולם יצאו גם כן. לא, כולם יצאו אחריו, זה אומרת הגמרא. לא, הוא לא ידע את זה, אבל הוא רצה ויש מי שחוטא. אז ברגע שהוא יצא, עוד כמה יצאו, כולם יצאו. אז כבר מי שבאמת אכל שום גם כן יצא, ואז הוא לא יתבייש. ככה אומרת הגמרא בסנהדרין, דף י"א עמוד א'. שואל המהרש"א, למה צריך להגיע? רבי יהודה הנשיא מסר שיעור. רבי יחיא יצא החוצה, לא לבייש מי שבאמת אכל שום, עמדו כולם ויצאו. שואלת הגמרא, מי גמר לה? גמר את זה מרבי מאיר. שרבי מאיר אחד קידש בביאה, אחד מהתלמידים, אמר רבי מאיר אני, נתן גט, עמדו כולם נתנו גט. ומאמיר, מאיפה למד את זה? למד את זה משמואל הקטן. למה הגמרא שואלת, מי גמר לה? מי גמר לה? 6 פעמים, אחד אחרי השני. רבי יהודה הנשיא עם רבי יחיא, אחר כך רבי מאיר עם אותה אחת שקידש למישהו בביאה, אחר כך שמואל הקטן ורבי גמליאל, שחניה בן יחיאל, יהושע בן נון ומשה רבנו. למה צריך מי גמר לה? אם המעשה מצד עצמו הוא מעשה נכון, שרבי יחיא למד את זה מדעתו רחבה שרבי יחיא תנא ופליג, אומרת הגמרא במצד הפי. רבי יחיא מחוכמתו הגדולה, למד שאם אדם אכל שום ושלא יתבייש, יצא החוצה לבטל את השיעור. למה? הוא היה צריך ללמוד את זה משמואל הקטן, ורבי מאיר משמואל הקטן, ושמואל הקטן משחניה בן יחיאל. אם המעשה מצד עצמו הוא מעשה טוב, אז למה לא לעשות אותו? למה צריך לשאול 5-6 פעמים? מי גמר לה? ככה שואל המהרש"א, אומר המהרש"א, היה פה שני צדדים. צד אחד לא לבייש מי שבאמת אכל שום, מי שאכל שום בא לשיעור של רבי יהודה הנשיא, אז הריח לא נעים בשיעור, אז רבי יחיא קם ויצא. אבל אולי זה לא טוב, כי אתה מבטל פה תורה מרבים. רבי יחיא קם ויצא, ואז על ידי זה התבטל השיעור, כי עמדו כולם ויצאו. שאלה, הוא ידע את זה מראש, לא ידע את זה מראש, אבל עמדו כולם ויצאו, אז הוא ביטל על ידי זה את השיעור. מי אמר לך שאתה יכול לגרום גם כן לביטול תורה, שהאנשים יצאו החוצה לבטל את השיעור כל כך חשוב על בנת פנים? הוא למד את זה מרבי מאיר במעל הנס, שרבי מאיר קם ונתן גט לאישה שהוא בכלל לא מכיר אותה, בטענה שהיא טוענת שאחד קידש אותה בביאה, יכול להיות שזה אחד מהתלמידים של רבי מאיר, כנראה אחד מהתלמידים של רבי מאיר. רבי מאיר לא רצה שמישהו יתבייש, עמדו כולם ונתנו גט. עכשיו ברגע שאדם נותן גט לאישה, הוא אסור גם כן מקרובותיה. אסור אדם לקחת את אחות גרושתו. אז רבי מאיר שהוא נתן גט וכל התלמידים נתנו גט, הם גם הפסידו בדבר הזה. אז רבי יחיא היה צריך ללמוד את זה מרבי מאיר. ורבי מאיר משמואל הקטן, הרי באותו מעמד ששמואל הקטן יצא החוצה, באותו מעמד אומר ירושלמי שלא קידשו את החודש. לומדים את זה כל כך חשוב על בנת פנים, שצריך ללמוד את זה אחד מהשני. שרבי יהודה הנשיא ורבי יחיא צריך ללמוד את זה מרבי מאיר, ורבי מאיר צריך ללמוד את זה משמואל הקטן, ושמואל הקטן משחניה בן יחיאל, לא אדם מעצמו. ככה אומר המהרש"א. רבי חיים שמואלביץ, ראש ישיבת מיר, בספר של שיחות מוסר אומר הסבר אחר. אנחנו קוראים מסכת אבות. מסכת אבות מתחילה, משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, יהושע לזקנים. שואל רבנו עובדיה ברטנורה, למה כתוב את זה בתחילת מסכת אבות? מסכת אבות יחסית לקראת סוף הש"ס, סוף סדר נזיקין, זה מסכת אבות. למה שינית את זה דווקא שם? תתחיל מסכת ברכות. ומתי קוראים את שמה בערבית? מי אמר לך? רגע, חכה, תעצור. משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים לנביאים, משנה ראשונה. משנה שנייה, ממתי קוראים את שמה בערבית? למה? כתבת את זה במסכת אבות. מה הקשר של משה קיבל תורה מסיני? תתחיל מהמשנה השנייה. שמעון הצדיק היה משרת כנסת הגדולה, הוא אומר על 6 דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל חסדים. אבל למה לא לשנות את זה בתחילה מסכת ברכות? ככה שואל רבנו עובדיה ברטנורה. אומר רבנו עובדיה ברטנורה, גם לגויים יש מוסר, גם לגויים יש מידות. כל חברה מתוקנת יש לה מידות, יש לה מוסר. אפילו חברה של גנבים, יש להם מידות בינם לבין עצמם. יש להם הסכם אחד מהשני, לא לגנוב אחד מהשני, הם גונבים האחרים. בתוך עצמם כל חברה יש לה מידות. אז שלא תחשוב שעם ישראל, שהם אומרים, מסכת אבות, פרק ד' משנה א', איזה הוא חכם? איזה הוא חכם? איזה הוא חכם? הרואה את הנולד.
מה שכתוב, איזהו חכם הלומד מכל אדם, הרואה את הנולד או הלומד מכל אדם? איזהו חכם? יש פעמיים איזהו חכם. יש איזהו חכם במסכת אבות פרק ד', שם כתוב איזהו חכם, מה שאתם אמרתם, הלומד מכל אדם. אבל יש עוד איזהו חכם, הרואה את הנולד, זה כתוב מסכת תמיד דף ל"ב. יש שניים איזהו חכם. יש עוד איזהו גיבור הכובש ליצרו, איזהו עשיר השמח בחלקו. אולי אנחנו למדנו את הדברים באלה, מי שאומר זה שם, זה רבי שמעון בן זומא. אולי הוא גם כן לא קיבל את זה ממשהו. הוא הפציע את המידות האלה. לא, שלא תחשוב ככה. שלא תחשוב שהמידות שלנו זה כמו מידות של גויים. אלא זה משה קיבל תורה מסיני, בשורה ליהושע, יהושע לזקנים. וזה מובן את אחת המשניות במסכת אבות. שמואל הקטן אומר, בנפול אויביך, אל תשמח. חידוש גדול של שמואל הקטן. מה החידוש? בנפול אויביך תשמח זה פסוק. מה חידש? שמואל הקטן אומר, בנפול אויביך תשמח. זה כמו שאני אכתוב. נדב אומר, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. זה לא חידוש, זה כתוב בתורה. שמואל הקטן אומר, בנפול אויביך אל תשמח. מה בנפול אויביך אל תשמח? זה פסוק כבר, מה אתה חדש בנפול אויביך אל תשמח, וקשלו על יגל ליבך? מה החידוש של שמואל הקטן? אלא שזה המורגל בפיו של שמואל הקטן. שמואל הקטן היה רגיל להגיד את הדבר הזה. זה לא אבל ששמואל הקטן המציא את זה. כל מסכת אבות, זה דברים שקיבלנו, את הלכה למשה מסיני. באו המוראים, כל אחד לפי מה שהיה רגיל על לשונו, הלל אומר, הביא את המידה של אהרון. לא שהלל המציא את הדבר הזה, זה היה מידה קדומה. הוא רק בא וכתב את זה. לכן אנחנו שונים מסכת אבות, משה קיבל תורה מסיני. לא תחשוב שהמידות שלנו זה כמו מידות של אומות העולם, כל אחד ממציא מה שנראה לו, זהו חכם? לא, זה הכל קיבלנו הלכה למשה מסיני. לכן משה קיבל תורה מסיני. מידות צריכות מקור, לא כל אחד ינהג איך שהוא רוצה. ולכן רבי חייא, שיצא מהשיעור וביטל את השיעור, לא עולה בפניו שמישהו ברבים צריך לזה מקור, מידות צריכות מקור. מה המקור של רבי חייא? המקור שזה מרבי מאיר. ורבי מאיר מאיפה הוא עשה את הדבר הזה? גם הוא צריך מקור. המקור של רבי מאיר, שמואל הקטן, שהוא היה קידוש החודש, עיבור השנה, והוא יצא החוצה בשבילו לבייש משאלה שלו ברשות. ושמואל הקטן מאיפה? משחריה בן יחיאל. שחריה בן יחיאל מאיפה? יהושע בן נון ומשה רבנו. רק כשאתה מגיע כבר למשה רבנו, אז זה המקור, משה קיבל תורה מסיני. מידות זה חוב מקור. על פי זה מיושב רש"י, במסכת ברכות, דפי עמוד ב', שם מסופר על רבי אלעזר, סתם רבי אלעזר בש"ס, רבי אלעזר בן פדת, שהיה חולה, לא מרגיש טוב. נכנס אליו רבי יוחנן. רבי אלעזר היה עני מרוד, מסכן, היה גר בית אפל. רבי יוחנן הסיט את הזרוע שלו, מרוב הקדושה של רבי יוחנן, היה בית זורח, הבית מאיר. התחיל רבי אלעזר לבכות. שאל אותו רבי יוחנן, למה אתה בוכה? מפני מה אתה בוכה? אולי מפני שלא עסקת מספיק בתורה? הרי יש לנו כלל, כתוב במשנה, בסוף מסכת מנוחות, אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. למדנו את זה פרשת שבוע שעברה, פרשת צו. שם כתוב להשם. על מה כתוב להשם? יש כמה סוגי מנחות. יש אדם שמביא מנחה, מביא בקר. אחד מביא מנחה, מביא תור וגוזל. אחד מביא מנחה, אין לו כועס אפילו זה. מביא סולת. יש סולת, יש תור, יש פר, יש ציפור. כל אחד מביא משהו אחר. אחד המרבה ואחד האמת. קורבן עולה ויורד. למה כשנקרא שמו עולה ויורד? שהוא עולה לעשיר ויורד לעני. כולם זה אותו דבר. למה? וכי יש לקדוש ברוך הוא תועלת בשור יותר מאשר בסולת, יותר מאשר בציפור, אין הבדל בדברים האלה. אחד המרבה ואחד האמת, הוא לבד שיכוון ליבו לשמיים. אמר לו רבי יוחנן, למה אתה מסתער? בשביל שלא עסקת מספיק בתורה? שנינו, אחד המרבה ואחד האמת, עובד שיכוון ליבו לשמיים. אמר לו רבי אלעזר, לא, אני לא מצטער על זה. אני מצטער על היופי שלך, רבי יוחנן, שאתה בסופו של דבר עתיד למות. אמר, אז זה ודאי ראוי להצטער. התחילו שניהם לבכות. אחר כך אמר לו רבי יוחנן, חייבים עליך איסורים של אהבה. אמר לו, לא הן ולא שכרן. אמר לו, תביא את היד, הב לי ידי והוקמי, הוקים אותו מהמיטה שלו. רש"י, על הקטע, אחד הרואה ואחד האמית, שם כתוב, שנינו אחד הרואה ואחד האמית, רש"י כותב, משנאי בסוף מסכת מנחות, בדף ק"י. מה רש"י בא להגיד? משנאי בסוף מסכת מנחות, דף ק"י. רש"י כותב, איזה פירוש על הגמרא, אם קשה לו איזה משהו. רש"י זה לא מסורת הש"ס, יש על הש"ס, מסורת הש"ס, רבי יהושע בועז, חי בדור של מרן הבית יוסף, בערך לפני 500 שנה, שהוא ציין כל מאמר שיש כתוב בש"ס, הוא מציין מה המקור שלו, איפה זה כתוב. זה מסורת הש"ס. אז שם, אחד הרואה ואחד האמית, רש"י כותב משנאי במסכת מנחות. מה הוא קשה לרש"י שהוא כתב משנה במסכת מנחות? הוא אומר, כי רבי יוחנן לא המציא את זה מליבו. יש פה מידה, אחד הרבה ואחד האמית, עובד שיכוון ליבו לשמיים. לא תחשוב שרבי יוחנן המציא את זה. זה משנה בסוף מסכת מנחות. מידות, אדם לא יכול להמציא מעצמו. מידות צריך להם מקור. זו סיבה ראשונה שרש"י כותב את הדבר הזה. סיבה שנייה, וכי רבי אלעזר לא ידע את זה. מדובר פה על רבי אלעזר בן פדת. רבי אלעזר בן פדת היה חברותא של רבי יוחנן, כך כתוב בגמרא, במסכת באה מציאה דף פ"ד. רבי אלעזר בן פדת לא ידע משנה ארוכה בסוף מסכת מנחות. אחד המרבה ואחד האמית ולבד שיכוון ליבו לשמיים. הוא לא ידע את זה, למה? כי יש פה חידוש. המשנה אומרת את זה לגבי קורבן. קורבן, יש קורבן של עשיר, קורבן של עני. מה עדיף? לא עדיף שום דבר. אחד הרבה ואחד האמית. מה הכוונה? שיכוון ליבו לשמיים. זה אותו דבר, קורבן של עשיר, קורבן של עני. אז רבי אלעזר חשש שזה רק בקורבנות. אבל רבי יוחנן לא, זה גם בלימוד תורה. אחד הרבה ואחד האמית. לכן רבי אלעזר לא ידע את הדבר הזה. רבי יוחנן חידש לו שזה נאמר גם בתלמוד תורה. ורואים את זה ברש"י בכמה מקומות. לדוגמה, יש גמרא במסכת פסחים בדף פ"ו, שם כתוב, כל מה שאומר לך בעל הבית עשה,
חוץ מצה, זה מה שכתוב בגמרא. אמיר כותב, לא גרסים לחוץ מצה. זה הגעה של ליצנים. הליצנים עשו חרוץ. כל מה שאומר הבעל הבית עשה, חוץ מצה. זה אומר אמיר על ליצנים. אבל באמת זה כתוב. וגם בזוהר הקדוש כתוב, כל מה שאומר הבעל הבית עשה, חוץ מצה. זה גרסה שהיא קדומה. טוב, מכל מקום, רש"י כותב, כל מה שאומר הבעל הבית עשה, חוץ מצה. רש"י כותב, אבות מסכת דרך ארץ. ככה רש"י כותב. מה רש"י צריך לכתוב? מה המקור של זה? אחר כך שם בהמשך בגמרא, מסרבים לקטן ואין מסרבים לגדול. רש"י כותב את המקור, מסכת באה מציע סוף פרק שביעי. מה צריך לכתוב את המקור של הדבר הזה? למה צריך לכתוב? מסרבים לקטן ומסרבים לגדול. רש"י כותב, במסכת באה מציע דף פ"ו. למה צריך לכתוב את המקור של הדבר הזה? דף פ"ז. למה צריך לכתוב את המקור? שם לומדים את זה מאברהם ולוט. המלאכים באו לאברהם אבינו, אמר להם אברהם אבינו, קח נא מעט מים ואחצו ירכיהם וישנו תחת העץ. אמרו כן תעשה כאשר דיברת. אצל לוט, שבאים המלאכים באו לאברהם אבינו, זה היה בפסח. המלאכים באים ללוט, זה היה מוצאי פסח, ראשון של חול המועד. המלאכים באים ללוט, שם כתוב שהוא הפציר בהם. אמרו לו, בקיא ברחוב נלין. אחרי שהפציר בהם, הם נכנסו לתוך הבית. למה? מסרבים לקטן ומסרבים לגדול. זה מסכת פסחים דף פ"ו. אומר רש"י, תדע לך שזה לא רק שמה, זה כתוב כבר במקור יותר קדום. ולומדים את זה מילות המלאכים. למה? כי זה מידות. מידות צריכים להם מקור, מסרבים לקטן, מסרבים לגדול. מי אמר לך את הדבר הזה? לא, זה כבר כתוב יותר לפני כן. זה כבר כתוב, לומדים את זה מילות המלאכים. עוד שמה בגמרא, בפסחים דף פ"ו. מה כתוב שמה? כל מה שאומר לך בעל הבית עשה חוץ מצה. מה זה המצאה? לא, זה לא המצאה. זה כבר כתוב בברייתא, במסכת דרך ארץ. זה כבר ברייתא, זה כבר תנאים, זה דבר קדום. למידות צריך אליהם מקור. לכן אנחנו מתחילים מסכת אבות. משה קיבל תורה מסיני, מסר ליהושע, בישוע לזקנים. למה? כל מה שכתוב במסכת אבות, איזה רוחם הלבן מכל אדם, מלפול לא יבך אל תשמח, איזה עשיר השמח בחלקו. לא תחשוב שזה תנאים המציאו את זה, לא. זה הכל מידות קדומות הרבה יותר. הכל מידות קדמוניות. אז אם אנחנו רוצים לבוא וללמוד מידות כמו שצריך, אז צריך ללמוד את זה גם כן במסכת אבות. יש אבות דרבי נתן, שזה ברייתות, יש כמה דברים של נוספות על מסכת אבות. באבות דרבי נתן פרק ל"ח, שם מסופר על רבי ישמעאל ורבי שמעון מגמליאל, שהיו יוצאים להריגה. 10 הרוגי מלכות, רבי ישמעאל ורבי שמעון מגמליאל. ואמר, רבי ישמעאל, הכוונה רבי ישמעאל בן אלישע, ורבי שמעון מגמליאל. לא רבי ישמעאל בן אלישע שאשתו בש"ס, זה סבא שלו. רבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול, ורבי שמעון מגמליאל יוצאים להריגה. אמר לו רבי שמעון מגמליאל, תראה מה זה? אנחנו נהרגים כמו מחללי שבתות, כמו עובדי עבודה זרה, כמו אנשים שאומרים חס ושלום על עריות, כמו עונש חמור, איך ככה מגיע לנו? אמר לו רבי, אפשר שאומר לפניך דבר אחד? אמר לו אמור. אמר לו אולי היית יושב בסעודה, והיו באים עניים לאכול אצלך בסעודה, ולא היית משגיח להם. אמר לו מה פתאום? היה שומר מיוחד שהיה משגיח, שכל אחד, מי שרוצה לאכול בסעודה, יכול לבוא ולהיכנס. אז למה מגיע לי כזה עונש? ומעלים עינם מן הצדקה? לא מעלים עינם מן הצדקה. למה מגיע לו כזה עונש? אמר לו, אולי היית יושב ודורש. בפרשת הקהל, מוצאי חג הסוכות בשנת השמיטה, בבוא כל ישראל, כל עם ישראל מתכנסים למעמד הקהל, להר הבית. רבי שמעון גמליאל נשיא ישראל, יושב שמה ודורש בפני כולם. אולי הייתה דעתך זכה עליך, לפי מעלתו ודרגתו של רבי שמעון גמליאל, שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, אולי הייתה דעתך זכה עליך. אולי הייתה אמרת, וואי, תשמע, אין כמוני. כולם פה יושבים שומעים, מה שאומר רבי שמעון גמליאל, אולי הייתה דעתך זכה עליך. אמר לו רבי ישמעאל, אחי, בשביל הדבר הזה שווה לנו להרג. בשביל הדבר הקטן הזה, שהיה איזה קטן, קמצוץ, זה רבי שמעון גמליאל, קודש קודשים. אולי דבר קמצוץ של איזה גאווה שנכנסה לתוך יבו של רבי שמעון גמליאל, אמר בשביל הדבר הזה, כקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, אבל בשביל הדבר הזה שווה לנו לצאת להרג. ככה כתוב באבות דרבי נתן פרק ל"ח. לא בחינם כתוב על זה בירושלמי, במסכת ברכות פרק 5, שם כתוב סגולה לזכור את הלימוד. מה כתוב שם? כל הלומד בצנעה מחכים. למה כל הלומד בצנעה מחכים? כי לא שולט בו עין הרע, לא שולטת בו גאווה. רבנו יוסף חיה בן איש חי, בספר עוד יוסף חי על התורה, פרשת תרומה, הוא מספר בזה מעשה. מעשה היה בגביר גדול מבגדד, שהיה עושה, חצי יום היה לומד, חצי יום היה עובד. ככה היה דרכו של אותו גביר. הייתה לו בת, ברק הלבנה, יפה כחמה, שאל אותה ביתי, עד מתי ככה תשבי תתבטלי? בוא נזכור לך מלמד. טוב, נביא למלמד, שאל אותו את המלמד, כמה זמן לוקח ללמוד את כל התנ"ך, מבראשית ברא אלוהים, עד סוף דברי הימים, אמו ויעל, עד סוף שקורש אומר, הצהרת קורש, אפשר ללכת לבנות בית המקדש. אמר לו כל התנ"ך, בערך שנתיים, כל יום לומדים, לוקח שנתיים. אמר לו בסדר, כמה אתה רוצה שכר? אמר לו נקב שכרו, 1,000 זהובים, הביא לו מראש, היה גביר גדול. כל יום היה בא יושב עם הבת, הבת הזאת הייתה חריפה, הייתה בקיאה. כל התנ"ך כולו סיימה אותו תוך 8 חודשים. טוב, הוא שילם לו תשלום מראש, 8 חודשים, זה אפילו לא שנה, הוא שילם לו מראש השנתיים. אמר לו, מה נעשה עכשיו? עשינו סיום מהתנ"ך. אמר לו, מה בעיה? אתה רואה פה שם, יש מסכת ברכות, מסכת שבת, בואו נתחיל. גמרנו תורה שבכתב, יאללה, תורה שבעל פה. טוב, פתח מסכת ברכות, למדו, והיא עמדה בשקידה, הייתה חוזרת על הלימוד. 5 חודשים, סיימו כל מסכת ברכות. טוב, אמר לנו, מה עכשיו? הסתיימו סך הכל קצת יותר משנה, 8 חודשים ועוד 5 חודשים. אמר לו, מה הבעיה? יש מסכת שבת, מסכת עירובין. טוב, התחילו מסכת שבת. מסכת שבת,
היא המסכת הכי ארוכה בכל הש"ס, לא בדפים, בדפים יש מסכת בבא בתרא. המסכת הכי ארוכה במילים היא מסכת שבת, יותר ארוכה מכל המסכתות. על כל פנים, למדו מסכת שבת, התחילו מסכת שבת, אחר כך גמרו שבת, התחילו עירובין. בינתיים אבא שלה רצה לבוא לבדוק מה קורה איתם, נכנס, ראה אותם לומדים מסכת עירובין. אמר, איפה כתוב בתנ"ך עירובין? עירובין זה תקנה של שלמה המלך, זה תקנה דרבנן. מה אתם עושים? למה אתם לומדים מסכת עירובין? אמרה, אנחנו סיימנו את התנ"ך, התחלנו ללמוד גם גמרא, ברכות, שבת, עירובין. אמר ביתי, עד כאן תחום שבת. תחום שבת, אתם לומדים עירובין, לא? עד כאן תחום שבת, מספיק. למדת תנ"ך, מספיק לך. טוב, אמר אבא, לא, שום דבר, למדת תנ"ך, וזה מספיק לך. שלח את המלמד לחופשי, אמר לו, יש לי עוד חצי שנה אצלך. אמר לו, בסדר, כסף נתון לך, ועם לעשות בכתוב בעיניך, אתה יכול לצאת. טוב, פעם אחרת, הגביר הגדול הזה היה לו כל יום חבות, הלימוד קבוע, כל יום 3-4 שעות, היה באברך תלמיד חכם, יושב ולומד איתו כמה שעות. טוב, הבת שמעה שהם לומדים, מה יש לה לעשות? עלתה לעזרת נשים, איזה חדר צדדי, הייתה שומעת את הלימוד שלהם, והייתה כותבת, כל מה שהם לומדים, הייתה כותבת את זה בספר שלה. ככה הם לומדים, ככה כמה שנים. הגביר כל יום לומד תורה, עם החברותה שלו, האישה, הבת שלו, יושבת למעלה באיזה חדר צדדי, יושבת כותבת. פעם אחת הם ישבו לאכול ארוחת צהריים. בא להם איזה אחד, לבקש צדקה. אמר לו, מה השם שלך? אמר לו, השם שלי, חיים בן שלום. טוב, אמר לו, מאיפה באת? אמר לו, אני באתי מעיר מולדתך. אמר לו, תגיד לי, אתה באת מבשרה משלנו. אמר לו, תגיד לי, מה שלום? אז זה מזרחי שהיה מוכר בשוק, היה מוכר חמוצים, מה שלמה? אמר לו, תראה, אחרי הרימונים. היה להם בשולחן רימונים. הרימונים היה תפוחים, טופח רוחו, כאילו הוא מת אותו אחד. אמר לו, טוב, מה רצונך? אמר לו, אני רוצה מעט צדקה. טוב, אמר לו, בסדר. אמר, ביתי, לכי, בכיס שלי שם, יש לי 2 מעות. מעות של כסף ומעה של נחושת. תביא לו מעה של נחושת, צדקה. עלתה אחת הבת, הביאה מעה של כסף. הוא אמר לה, מעה של נחושת. לקחה מעה של כסף, נתנה לו לאותו אחד. שלח אותה לחופשי. אחר כך, האבא רצה את המעה של כסף, ראה שנעלמה. אמר, איפה המעה הזאתי? אמרנו, צריך מעה של נחושת לקחת. למה נתת לו? אמרה לו הבת, לא הבנת נכון מה שאמר אותו אחד. יש אדם שהשם שלו חיים בן שלום. חיים, איזה בן אדם הזה חיים בן שלום? אמר, באמת, אני לא יודע. אמר לו, הכוונה חכם בן שלום. אז הוא לא רצה רק להגיד, אני חכם. אז הוא עשה לך גימטריה, גימטריה חכם בן שלום. ושהוא אמר לך, תסתכל אחרי הרימונים, לא הכוונה אחרי הרימונים שתפוחים, לא. הכוונה מזרחי, ההוא מהשוק, בחמוצים, הוא בכלל לא מכיר אותו. אלא מה אחרי הרימונים? אחרי הרימונים כתוב לא ידעתי. איפה כתוב אחרי הרימונים לא ידעתי? בשיר השירים, נכון? רימונים, לא ידעתי נפשי שמתני, הרכבון אמין נדיב. אז הוא אומר לך, לא ידעתי את הדבר הזה. תשאל אותי מזרחי, מהשוק, חמוצים, לא ידעתי את הדבר הזה. אמר לו, מאיפה אתה יודע את כל זה? אמר לו, מי שלומד בצנעה, מחכים. אותו בת, למדה עם האבא, האבא גם יושב ולמד. אבל הוא האבא למד למעלה, הבת למדה למעלה, למדה בצנעה. האדם שלומד בצנעה, מחכים. זה הסגולה של אדם שלומד בצנעה. וזאת השם שנזכה. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. תורה מצוות. אמן. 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 יש מרבה מברך לעולם עולם ועל מיה יתברך. אמן. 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 לא רואים תהיו, הם כולם פה צרודים עושים לי לא, בסדר. קלטת את זה, מה החזסת, אז מה בסדר? כי חלילה. באופן תהיו. אמן. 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 יש מרבה מברך לעולם עולם ועל מיה יתברך. אמן. אמן. ברוך המחכה רבון וישת ובעל השיר פה. ירדון גזר יושיר אמן. ברוך אדוני יבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהים
העולם שלי לא מעיין פותח שערים שליטו מחליט כזינובים רוצה לתרום לשמור חילולים מרקיע כנסר וירד הלילה בין אחד של גבינה אמר אבי יום הבינה אמר אבי שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא גר ביד חזק ממנו, אדוני גאל ישראל. אמן. אמן. אמן ישמר, אבא יברך לעולם ולעולם והיה יתברך. אמן.
בכל הארץ, תגדל והתקדש שמרבה, עלמן הדבר שירותי, והמליך מחרותי ושמח ולכם מסיפן, מלכות הסבא עגל הזמן קריבים ואמן. גדל והתקדש, שמרבה גדל היכול במקום כיכול בישראל בעגלה ובזמן כרגע ואמן. שמד וקצת ואדם מכל דריכתה אשר ידעת יש לך ונחמתה ונרם בעל מוות ואמן. שמע רבה משם היה חיים וסבא בשם ונחמה ושדבר פה הגולה שתכף לכפר הבריאות וזלה לנו בכל עמוד ישראל ואמן. שלום ומאמר וברחמה ושלום עלינו בכל עמוד ישראל ואמן. הקדוש ברוך הוא שוכנות השמיים ויעשה זאת בשוכנו אלינו
על כן נקבל אותה. כן, מי לשאול? עמלות, תראו, הוא לידי.